שש שנים עברו פרשת הרפז, היום כתב אישום נגד בועז הרפז, זיוף המסמך המפורסם, קבלת דבר במרמה ושיבוש הליכים. אנחנו עם עורך הדין עמית חדד, פרקליטו של בועז הרפז. שלום. ערב טוב. 6 שנים אחרי, למה זה לקח כל כך הרבה זמן? 6 שנים ארוכות, ואם אתה רוצה את התשובה האמיתית, אז אין סיבה אמיתית. אז למה בכל זאת? מה הכוונה פרט? אז למה בכל זאת? בשלב מסוים הפרקליטות החליטה לבוא ולבדוק ערוצים נוספים שהם לא קשורים ללקוח שלי, שהם ממש מחוץ לסיפור של הלקוח שלי, וכנראה שהייתה איזושהי הסכמה או הנחה שיחכו עד שיסיימו את הערוצים האחרים, את ערוצי הבדיקה האחרים, ורק אז יבואו ויסכמו איזושהי מסקנות. אבל כל החומר הרלוונטי לגבי הלב של כתב האישום, אלו חומרים שנאספו ב-2012, ב-2011, ממש בסמוך לאירוע, ואין הצדקה. עכשיו, אדם שמחכה 6 שנים, שיגידו לו בכלל לאיזה כיוון הוא הולך, זה אדם שהוא נמצא בלימבו, הוא לא פה ולא שם, הוא לא חי והוא לא מת. הוא סובל סבל היום, ולדאבון הלב, זה באמת מה שקרה. אבל לצורך העניין, אני מקבל את עינוי הדין שאתה מתאר, וזה באמת דבר שלא ראוי, אבל לצורך העניין, היום כשראית את כתב האישום, יש שם בשר, הפרקליטות אחרי 6 שנים הצליחה למצוא, לפי שיטתך, וברור שאתה תגיד שלא, אבל יש שם איזה בשר שהפרקליטות הצליחה לשים עליו יד, משהו כזה, לצוד? מה שהפרקליטות מצאה זה סיפור, זה עמוד מספר. וגם לדעתנו העמוד הזה לא משקף בכלל את שאר הספר או את העמודים האחרים בספר. הפרקליטות מספרת סיפור שהוא צר בהרבה מהסיפור האמיתי. מה הסיפור? ספר לנו את הסיפור שהפרקליטות מספרת. בקצרה. הסיפור עצמו הוא סיפור מורכב, אני לא בטוח שאני עדיין מבין את כולו. אני יכול לומר אבל כמה דברים שיאפשרו למי שמאזין להבין כמה שהסיפור מורכב. הרבה לפני שמסמך הרפז בכלל מגיע לגבי אשכנזי, והרבה לפני שטוענים שהוא בכלל נוצר מסמך הרפז, יושב עיתונאי בכיר, אמנון אברמוביץ', עם יוני קורן. עוזרו של שר הביטחון אז. ושומע ממנו תוכנית פעולה. עכשיו לימים אמנון אברמוביץ' מתאר למבקר המדינה את מה שהוא שמע באותה פגישה. שוב, חודשים הרבה לפני שהפרקליטות טוענת שמסמך הרפז נוצר. ואמנון אברמוביץ' אומר, אני אולי טועה במילה, אבל הדברים הם מדויקים, הוא אומר שמה שהוא שמע מיוני קורן זה אותו מסמך, אותה גברת בשינוי אדרת. אם הוא היה מעלה על הכתב את מה שאמר ליוני קורן, היו קוראים לזה מסמך קורן ולא מסמך הרפז. עכשיו, הדבר הזה כשלעצמו, לדעתי, הוא בעל פוטנציאל אדיר. עוד עניין שהוא מעניין. בועז הרפז, אחרי שהוא נחקר ימים על גבי ימים והוא עצור ומרסקים לו כל עצם שנשארת לו בגוף, אני כמובן מתכוון מובן מטאפורי, לא אלימות ממש. ברור. אז אחרי שהוא נשבר הוא בא והוא מודה בזיוף המסמך. המשטרה מרגישה שמשהו לא 100%. לא 100%, לא נראה על העניין הזה, והיא לוקחת אותו לבדיקת פוליגרף. עכשיו, אני לא מכיר מקרה שלוקחים אדם שמודה לבדיקת פוליגרף. אני לא מכיר דבר כזה. והוא מודה גם בבדיקת הפוליגרף. מה רצו שימצא שקרן? לא, בפוליגרף הוא יצא. בפוליגרף הוא יצא דבר שקר. עכשיו, הסיפור עצמו הוא רצוף סימני שאלה. כל נקודה, כל אבן שאתה הופך, אתה מגלה... עמית, אני חייב לשאול אותך, לפני הדברים שאומר היום בטוויטר, יש לכם אינטרס לקיים את המשפט, או אתם תעדיפו עסקת טיעון ולא להביא את כל העדים האלה, הסוללה הארוכה לבית המשפט? תראה, אנחנו כעניין משרדי, כגישה, כתפיסה, אנחנו חושבים שפשרה סבירה עדיפה מפסק דין לטובתך. זאת תפיסה שמוליכה את יעקב ויינרוט מימים ימימה, והוא מנחיל אותה לכל עורך דין שמגיע פה למשרד. אז במובן הזה תמיד אנחנו קוראים להסדר. השאלה כמובן, מה ההסדר? בועז הרפז שילם עד היום מחיר אדיר. הוא עסק בתחום מסוים, היה לו משלח יד מסוים, שברגע שהפרשה הזאת התחילה, מטה לחמו נגדל לגמרי. הוא מצא את עצמו עובד במשרות סטודנט בגיל 40, מפרנס משפחה אחרי גיל 40, מפרנס משפחה בלי יכולת למעשה להתפרנס. הוא שילם אם בכלל, אם מישהו חושב שהוא עשה משהו, אז הוא כבר ממילא שילם את המחיר. עורך דין חדד. אפילו עם כל מה שכתוב בכתב האישום הזה נכון. עורך דין חדד. אז לבוא עכשיו...
אני רוצה לקחת אותך למקום שרק לפני שעה בועז הרפז מצייץ, קיבלתי שיחה מוזרה מעיתונאי שהציע לי הצעה ידידותית. אתה יכול להגיד לנו מיהו העיתונאי? לא, אני לא. אבל אתה יודע מיהו. עכשיו, אותו עיתונאי מציע לו, כן? לא, אני לא יודע מה מדובר. אז אני אקריא לך בטוויטר של בועז הרפז לכוחך. הוא כותב ככה, קיבלתי שיחה מוזרה מעיתונאי שהציע לי הצעה ידידותית לא לנהל את התיק, למרות האינטרס הציבורי שכל השיחות המוקלטות יישמעו לציבור. לדעתי, אומר הרפז, האינטרס הציבורי מחייב השמעת השיחות כולן. קודם, הסבר לנו מה זה השיחות המוקלטות האלה שעליו הוא מדבר. בתיק עצמו, הרי לא מדובר באנשים שהחיים שלהם חיים שנמצאים במעטה סגור, חיים פרטיים כמו שלך ושלי. מדובר באנשים שדיברו הרבה פעמים במקומות שהכל מוקלט בהם. ההקלטות האלו הן הקלטות שנאספו על ידי הרשויות החוקרות. והן הקלטות שאני מניח שיש איזשהו ערך ציבורי, אולי אפילו גדול, בהשמעה שלהם או בחשיפה שלהם בפומבי. אני מניח שלזה הוא מתכוון. אתה שמעת אותם? אתה שמעת את ה... לא, אנחנו קיבלנו עד היום מעשר מהחומר וגם זה לא. אנחנו קיבלנו חומר לקראת איזשהו שימוע, ואנחנו חשבנו שהחומר הזה לא מספיק. כן, צריך להעביר, ברדוגו, אם מתקיים המשפט, יש כאן רשימה של עדים מראשי ממשלות ורמטכ"לים ושרים, וכולם יצטרכו לבוא ולהעיד. יש אפילו נשיא, זיכרונו לברכה, שנדמה לי ביקש דרך עורך דין אלי זוהר, מהיועץ המשפטי, שההקלטות שבהם הוא מוזכר לא יצאו מאותן סיבות שכרגע היה פה. זאת אומרת, להרבה אנשים יש אינטרס שלא יתקיים משפט. זאת ההצעה הידידותית של אותו עיתונאי, שיכול להיות שהוא גם קשור לעניין הזה, כי גם עיתונאים היו מעורבבים בפרשת הרפז והרבה. מעניין יהיה, המשא ומתן הזה עמית חדד על עסקת טיעון, נכון? זה אומרים תמיד על מישהו שישלמו לו הרבה מאוד כסף על הספר שהוא לא יוציא. עמית חדד, עסקת הטיעון עכשיו, מתי מתחיל המשא ומתן? אנחנו רק עכשיו קיבלנו את כתב האישום. אנחנו קודם כל נבקש לקבל את כל החומרים. אנחנו נלמד את כל החומרים. אנחנו נעמוד על זה שאנחנו נקבל כל נייר, כל הקלטה, כל דבר שקיים. גם דברים שהמדינה אולי תחשוב שאנחנו לא זכאים לקבל, אנחנו נעמוד על קבלה מקסימלית של כל החומרים. הוא שאמרתי, שלמו לכם על הספר שלא תפרסמו. ואחרי שנקבל את החומרים, אנחנו נחליט, אנחנו הולכים. כמובן, יש לקוח שגם הוא מונע לא רק מהרצון לשים את הפרשה מאחוריו. יש לו גם מניעים אחרים. אחד מהמניעים שלו זה לבוא ולהוציא את הצדק שלו לאור. גם זה דבר שמניע אנשים, וזה וקטור חזק מאוד. נמתין. דרך אגב, כולם יצאו נקיים מכל הפרשייה הזו, כולם נסגרו להם התיקים, רק בועז הרפז משלם את כל המחיר. אני יכול לומר לך שמהאיום שאני עיינתי, שוב, אמרתי מעשר, יכול שזה אפילו הגזמתי עם כמות החומר שקיבלתי, זה חצי מעשר. וכבר רואים מהחומר הזה שיש אנשים שקשה להבין איך עניינם... או שיהיה מעניין או שיהיה שקט. עורך הדין עמית חדד. אני דרך אגב מאמר שיהיה שקט. קראתי את רשימת עדי התביעה, רק מלקרוא את הרשימה הזו, 3 רמטכ"לים בפנים, כל בכירי המשק, אני מניח שיהיה שקט. עורך דין עמית חדד, פרקליטו של בועז הרפז, תודה רבה. בשמחה. תודה.